מה זה? לילה! לילה, את מנקה לי את כל האוכל. אוי, מצטערת מיקו שאני כל כך מבולבלת. הראש שלי לא פה, אני בתקופה של מדוכדכת. מה זה, לילי? בואי, שבי פה. מדוע נפלו כמתייך? כן, אני ככה בתקופה מאוד קשה. חבר טוב שלי, שהוא בן אדם מאוד טוב, איבד את כל כספו, הוא מגדל את ביתו לבד, והוא ממש בקשיים והוא שיתף אותי. אוי, זה ממש עצוב. לוק את מי. אתן לא מאמינות. לא, אתן לא מאמינות. חמוצל, אל תפריעי בבקשה, לילי באמצע סיפור קורע הלב. אה, כן? משהו חשוב? צריך חמוצל, זה סיפור ממש קשה על אופר שגדלה בה... בקצור, לא חשוב. טוב, את לא מאמינה, מי הולכת להיות סלט? תני לי לנחש, כנראה שזאת את. ניחשת נכון, לילינקה. באמת? באמת? מי הבן אדם עם השיקול הלקוי שיבחר בך? חבייר? חבייר בעלך? לא, חבייר ברדם. ודאי, חבייר בעלולו, בעלי. ועכשיו בכובע השני שלו, אחראי הפורמטי מספר אחת בארץ. הוא בדיוק רכש את הזכויות לשעשועון למי מתחשק להיות מליין, ולא היה יכול להתעלם מהגלם של אשתו השנייה ויורשתו הראשונה. בקיצור, אתן מסתכלות על המנחה של הלהיט הגדול במדינה. את יודעת מה, לילי? את צריכה להתחרות. למה? אני לא מכירה בן אדם בעולם שיש לו ידע כללי כמו שיש ללילי. האמת נכון, אני זכית בכל חידון אפשרי מאז שהייתי גור. אני מעוניינת. הייתי שמחה, אבל בחיים לא הייתי נותנת לך לעשות משהו שבטעות תרוויחי ממנו. לא, אני צריכה למצוא את האיש הכי טיפש, הכי עלוב, הכי לא יוצלח, שבחיים לא יוכל לזכות בכסף של חביירי שלי. אה, חמוצר, אני חושבת שיש לי את האדם המושלם בשבילך. אני? בטח, מתי הצילומים? אז שנייה, אני אבדוק בלוז. פה אני לא יכול. איזה קטע? אבל היום אני יכול. מעולה. רק בקשה קטנה, יש מצב שתצלמו בדונציה, כי אין לי כסף לנסיעות? תודה. נתראה. ביי. שקדי, יש לך אבא? סבבה? מה אתה כל כך שמח? מה קרה? תסתכלו טוב, מה אתם רואות פה? אבא, אח וגבר מאכזב. מליין. אתם רואות מליין. גבר, על מה אתה מדבר? שקדי, אני אמרת לך שנמצא פתרון להכל? אז מצאתי, אני עומד להשתתף בשעשועון, למי מתחשק להיות מליין? תסתכלו טוב, עומד לפניכם בן אדם מבריק. מבריק. אני לא בטוחה שאתה כל כך מבריק. למה לא? אתה לא מבין כלום בטריוויה. סליחה? הרי מה יש לי בתוך הראש? הארד דיסק. כל שאלה שתשאלי, יש לי אליה תשובה. קדימה, תביא משהו מאתגר. אוקיי, מי היה נשיא המדינה הראשון? של ישראל? פרס? ביבי? שלומי שבת? שלומי שבן? אחיין שלו גם היה נשיא? מה זה משנה עכשיו? נו, באמת. אז אוקיי, אולי לא התקבלתי לאוניברסיטה, או למכללה, או לגן עירוני, אבל באוניברסיטה של החיים אני מצטיין דיקן. ידע של אריק איינשטיין. אלברט. אהבתי את הכינוי, אבל אני מעדיף שתקראי לי אבא. זזתי.